רציתי לשאול אתכם, תחשבו על רשת מזון מהיר, מותג רשת מזון מהיר, וכמה חשבו על מקדונלדס, אבל הוא גנב לי, אז אני רוצה להתחיל בפתיחה אחרת. זה הבעיה שמדברים אחרי הרבה אנשים חכמים, אז הם גונבים את הרעיונות הטובים. הרעיון של מיתוג הוא באמת משימה של להחדיר אותו כמה שיותר ויותר לתחומים חדשים. דיברו פה על מיתוג של מוסד, של אוניברסיטה, ודיברו על מותג של דמויות שלנו מהתנך, ובגלל שנגנבה לי הפתיחה, אני רוצה להקריא לכם את ה-SMS שקיבלתי מאח שלי. אח שלי הוסמך לרבנות השנה, הוא כתב לי הבוקר, יהי השם בעזרך, אחרי הכל אלוקים הוא המותג הכי גדול ומפורסם בעולם, גם אם הוא לא אנושי, חודש טוב. ואני חושבת שיש פה איזו אמירה באמת שמתחילים לדבר בשפה חדשה, שפה מיתוגית, ואני לא אכנס באמת לדבריו של נשיא האוניברסיטה, כמה הנושא של מיתוג בפוליטיקה הוא, האם הוא מיתוג, האם יש פה ערכים, אני אנסה באמת מהמחקר קצת לתת לכם טעימות קטנות, אל תדאגו, לא יהיו פה הרבה מתודולוגיה ולא הרבה, ממש טעימות שתחוו את החוויה, ואני רוצה להגיד לזה החוויה, כי למרות שהעבודה עם פרופסור לימרמן היא לא פשוטה, והוא מלמד אותי הרבה מאוד, והוא מביא אותי באמת לרצות לחקור ולחקור, יש פה חוויה כי אני מאמינה בזה, והמחקר הזה נהיה ממש חלק מהחיים שלי. אז מהו מותג אנושי? באמת מאוד מאוד קשה לחדד, וכולם יגידו לי, רגע, מותג הוא ידוען, ידוען הוא מותג, מה הקו, ואם בכלל קיים, קו ברור בין מותג אנושי לבין ידוען. ואני רוצה שתיקחו מפה שלושה משתנים שמאוד מאוד מייחדים את המותג האנושי. המותג האנושי צומח בקטגוריה מסוימת, ואני עוד מעט באמת רוצה לענות על הנושא השאלה שעוררת, איך אנחנו בתחום המדעים, ואני אראה לך איך זה, מה שקרה פה עוד יותר מעורר את השאלה הזאת בהמשך, אבל המותג האנושי צומח, הוא צומח בתחום מאוד מאוד מסוים, והוא נהיה באותו תחום סמל, ואני יכולה אפילו להגיד סמל של תרבות, בגלל הערכים שהוא משדר לנו. ואנחנו יכולים לדעת, ויש פה, באמת תשבו פה, אני חושבת שלא הרבה זוכים, השורה הראשונה שהמחקר שלהם פתאום צומח, פתאום אני רואה את הדמויות מהדפים יושבות מולי, זה מאוד מאוד מרגש, אני רוצה מחיאות כפיים לדמויות שצמחו לי פתאום מול העיניים. כאילו, אני יושבת ומקלידה בלילות שאלונים אודותיכם, ופתאום אתם יושבים מולי, זה מאוד מאוד מרגש. המותג האנושי הוא, אני רוצה שתראו את ברובריקה השנייה, כתוב, עניין ציבורי מתמשך. בידוענות יש הרבה מה שנקרא, זבנג וגמרנו. זה הולך ובא ונעלם. זה לא משהו שנבנה. במותג האנושי יש פה תהליך שנבנה לאורך זמן. אנחנו נראה שיש מה שנקרא אורך חיי המותג האנושי. ואורך חיי המותג האנושי הם לאו דווקא חופפים לאורך החיים של הבן אדם. אני יכולה לשער או לטעון שבה רפאלי ושימון פרס נמצאים באותו שלב במחזור החיים המותגי שלהם. ולא נראה לי שהגיל כל כך דומה. כי החיים של המותג האנושי הם לאו דווקא חופפים, קורה איזה אירוע או קורה משהו שהציבור, ואנחנו נראה שלפעמים הציבור הוא זה שמכתיר את המותגים האנושיים, ומתפתח אורך חיים של המותג האנושי. למותג האנושי, וזה אחד ההבדלים שמצאנו במחקר שהם ההבדלים הכי חזקים בעיניי בין ידוען למותג אנושי, הוא תמהיל תכונות מיוחד. אם תחשבו על קוקה קולה, ונראה את זה בהמשך, קוקה קולה הוא מותג פיזי, מותג מוחשי, עם תכונות מאוד מסוימות, שאנחנו מכנים את זה תכונות מוצריות. מנגד יש הרבה דמויות, אם זה מנהיגים, אם זה מנהיגים פוליטיים, אם זה שחקנים, שיש להם תכונות אנושיות. המיזוג הזה, ואנחנו המצאנו פה תיאוריה של מיזוג של תכונות מוצריות ותכונות אנושיות, הם אלה שבונות את המותג האנושי, ואנחנו נראה איך הן משתנות לאורך החיים שלו. המסגרת של המחקר שלנו, מודל מאוד מאוד ותיק משנות ה-50, שנקרא מודל מחזור חיי המוצר, מודל מאוד מבוסס, הוא בעצם איכשהו משחזר את חיי האדם. האדם נולד, הוא מתפתח, הוא צומח, הוא נמצא הרבה זמן בשלב בגרות שלו, עד הדעיכה הטבעית שלו. גם המוצרים
הם מוצרים שעוברים את אותם תהליכים. אנחנו לקחנו מודל מאוד בסיס, מאוד בסיסי של ארבעה שלבים, חדירה, הצגה, בגרות ודעיכה. המודל הזה, כמו שראינו, הוא נמצא בהמון המון תחומים. הוא נמצא בתחום של ארגונים, הוא נמצא בתחום של זהויות, הוא נמצא בתחום של פוליטיקאים. אפילו יש מודל של מחזור הקריירה של הפרופסורים, שפשוט לקחו מחקר וראו איך הפרופסורים באקדמיה צריכים לבנות את מחזור הקריירה שלהם. אנחנו רוצים לראות איך לאורך המחזור חיי המותג האנושי, מה קורה מבחינת תמהיל התכונות שלו, איך התכונות שלו הולכות ומשתנות. יש לנו פה סטארט-אפ. התיאוריה היא תיאוריה חדשה, וכדי לפתח תיאוריה חדשה חייבים לקחת בסיס קיים. והלכנו ובנינו את התשתית של התיאוריה החדשה, ואל תפחד, אני לא מתחילה להסביר על כל תיאוריות קיימות, אבל רציתי שתחושו שגם במחקר מדעי, ואני באמת רואה בזה סטארט-אפ, לקחת נושא חדש ולפתח תיאוריה, אתה חייב להראות מה הבסיס. ואם לקחנו נגיד חשיבות תכונות מוצר, ניקח את הדוגמה של היין. עד לפני מספר שנים, היין בישראל היה יין של קידוש. היו שני יקבים, והחשיבות של התכונות של היין הייתה מאוד קטנה. גם לא היו הרבה תכונות שידענו למדוד מה זה יין. היום יש פה בעל יקב, הוא יגיד לי, אני חושבת שיש איזה 70-80 רק יקבים פרטיים בישראל. היין ממוצר נהפך להיות תרבות. פעם צרכנו יין, אתה בטוח? פעם צרכנו יין כמוצר, היום הוא נהפך לתרבות. לקחנו 18 תחומים מהספרות שאמרנו, אלה תחומים שקמים בספרות שנראה האם הם התחומים של המותגים האנושיים. ואני רק רוצה להגיד פה איזו הסתייגות, במחקר מדעי חייבים להיות כל הזמן מבוססים. שום דבר הוא לא ניתן לחזות או לרצות, אלא הלכנו ל-18 תחומים קיימים, והלכנו וראינו מהם התחומים שהמותגים האנושיים בישראל. אני חייבת להודות שרציתי שתחום האופנה יצא, ואני חייבת להודות שחשבתי שתחום המדע והטכנולוגיה לא יכול להיות שהוא לא יצא בישראל. הלכנו לסטודנטים של MBA ולסטודנטים למדעים. אמרנו החשיבה של סטודנטים של MBA היא שונה מחשיבה של סטודנטים של מדעים. ואנחנו רוצים באמת לראות האם נקבל את אותם תחומים. ואלה התחומים שקיבלנו כתחומים של מותגים אנושיים בישראל. לא סתם אנחנו נמצאים בין יום השואה ליום העצמאות, ואנחנו רואים פה את תחום הדת ואת תחום הצבא והביטחון. אני מאמינה שבבדיקה בינלאומית או בארצות אחרות לאו דווקא התקבלו התחומים האלה, אבל הם תחומים שקיבלנו משני קבוצות של חשיבה אחרת, חשיבה של מדעים וחשיבה של עסקים. שלב הבא אמרנו, נלך נראה מה התכונות של המותג האנושי. במחקר ראשוני, כשרוצים לקחת עקרונות מנחים, צריכים ללכת למומחים. הלכנו למומחים מתחום השיווק והפרסום. תודה לכל החברים שלי שעזרו לי בכל המחקר. לא פשוט להגיע להמון מומחים, למנהלי שיווק, למנהלי פרסום, לאנשים עם משרדים פרטיים. הלכנו ושאלנו אותם, תגידו לנו מה התכונות המוצריות ומה התכונות האנושיות של המותגים האנושיים. קיבלנו רשימה שאותה העברנו למדגם של סטודנטים. את המדגם של הסטודנטים רצינו לראות האם הוא באמת נתן לנו את התיקוף של מה שקיבלנו אצל המומחים. זה לא היה מספיק, אנחנו בונים פה תיאוריה חדשה. הלכנו ובדקנו את אותם תכונות מול מאגרים, הם שני מאגרים אקדמיים מאוד מבוססים, לראות איך הפרקטיקה שזה המומחים מתייחסת לאנשי האקדמיה. אני עוד דקה. אלה התכונות שקיבלנו. אלה התכונות שקיבלנו, תכונות מוצריות של קוקה קולה, רציתי שיהיה לכם, ותכונות אנושיות. קיבלנו מוצרים, קיבלנו תכונות, קיבלנו תחומים, השלב היה באיתור של דמויות של המותגים האנושיים. יצאנו למדגם של אוכלוסייה, האוכלוסייה יכלה לאתר, פה נתקלנו בזה בעיה שלא ראינו אותה מראש, יכלה לאתר רק מותגים אנושיים שנמצאים בשלבים מתקבעים בחייהם. הלכנו אחר כך למדגם של מומחים, אמרנו מי יודע לאתר את המותגים המתאבים, את אלה שאפשר לשים את האצבע ולהגיד אלו יהיו המותגים הבאים. יצאנו למדגם של עיתונאים, של פרשנים, של אנשי חדשות, הם נתנו לנו את המותגים המתאבים. אתם תראו אחד מהם, את עידן עמדי, קיבלנו אותו בתחום המוזיקה, קיבלנו את אסתר עדה שהיא בשלב החדירה. במציאות קשה להגיד מי בדיוק באיזה מצב, במחקר היינו חייבים להגיד באיזה מצב. לבסוף מה שראינו שאכן מתקיים,
ככל שאנחנו עולים, אנחנו עולים בשלב מחזור החיים, הולך ומשתלט הנושא של התכונות האנושיות. אתם רואים, בן גוריון הולך וגדל ומקבל נפח הרבה יותר גדול לעומת המשקל של התכונות של קוקו קולה, התכונות המוצריות. התכונות האנושיות הן אלה שמובילות את המותג האנושי במהלך חייו. הוא מתחיל כמותג מוצרי, על מנת שהוא יהיה מותג אנושי, הוא חייב לתת משקל הולך וגדל במהלך מחזור חייו המותגי לתכונות האנושיות. לכנס הבא, אני אסביר לכם את השקף הזה, הוא מאוד מעניין, איך מודדים ערך מותג אנושי בוויקיפדיה. אמרנו, אנחנו צורכים את המותגים האנושיים, איך אנחנו צורכים מותג אנושי? אנחנו רוצים מידע אודותיו, צריכת המותג האנושי הוא צריכת מידע אודותיו, הלכנו לכלי שהוא כלי אובייקטיבי, בניגוד למדדים שעד עכשיו עשינו מדדים סובייקטיביים, והצגנו את הערך המותג האנושי במדד של הוויקיפדיה. אנחנו ערב יום עצמאות, מדדנו את זה בישראל, אני מחפשת שיתוף פעולה בינלאומי לצאת לעולם ולמדוד איך זה עובד בעולם. תודה רבה לכם.